מאחלת לדולה רבקה וליום הולדת שמח, ולכולם אני מאחלת שיהיה לכם טוב בישראל. אני רוצה להראות לך משהו. לכם. בעיקר לסבא. הנה. אני מאשרת לך לדעת, ואני מקווה שאני אראה לך שאני אחזור לישראל ושיש לך המון מתנות שתעשי קוסקוס טעים. שתעשי קוסקוס טעים והמון מזל טוב. הלו, אני מאוד מתגעגע אליכם, ומזל טוב מאוד, חריצה, ושלא תתגעגעו אלינו יותר מדי, כי נבוא מתישהו. שלום, זה היה שלושת הכישרונות הצעירים שלנו, לדודה רבקה. אני מאחל לך המון מזל טוב והרבה שנים מאושרות, שתחי עד 120 ותעשו חיים לכם שם. אתם חסרים לנו פה, ואנחנו נראה איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. להתראות.